בגיל 9 חודשים נפגעתי מנגיף הפוליו ולקיתי בשיתוק ילדים במצב קשה מאוד, עד כדי סכנת חיים, והטיפול שהיה באותה תקופה בבית חולים היה ריאת ברזל שנועדה בעצם להנשים אותי. העבירו אותי למוסד שיקומי ברמות השבים, שבו בעצם לימדו אותי ללכת עם סדים ועם קביים. תרחמו על הילדים שלכם כמה שיותר מהר, רוצו ותחסנו אותם. אל תיתנו להם להתמודד בדברים שאני התמודדתי איתם.